ההרצאה הזאת מבוססת על איזשהו מאמר שנמצא בהליך, אז אני כאן אביא ממש מאוד בקצרה עמדות הלכתיות, בלי יותר מדי מקורות, זה לא יהיה לגמרי מדויק, אני מקווה שתוכלו לראות את זה בהמשך. ב-27/6/2013 בג"ץ מכריע בעתירה שמוגשת כנגד בית הדין השרעי העליון על ידי אישה מוסלמית שנמצאת בסכסוך עם בעל. במסגרת בירור הסכסוך, בית הדין השרעי מורה להם למנות בוררים, זה על פי סעיף 130 בחוק המשפחה העות'מאני. התפקיד של הבוררים לנסות לפייס בבני הזוג, ואם הוא לא מצליח, להורות על התרת הנישואים. האישה מודיעה לבית הדין השרעי שאכן מינתה אישה בוררת מטעמה, אבל בית הדין השרעי דוחה את המינוי הזה. כשהוא אומר לה שהוא מצדד באסכולה המלכית שלא מאפשרת מינוי אישה כבוררת, יש אסכולות בדין השרעי שמאפשרות את זה, אבל בית הדין השרעי לא מצדד באסכולות האלה. כנגד הדברים האלו האישה עותרת לבג"ץ. מוקד הדיון בבג"ץ הוא סביב שאלת התחולה של חוק שיווי זכויות האישה. אנחנו יודעים שלפי חוק שיווי זכויות האישה, שחל גם על בתי הדין הדתיים, צריך לנקוט דין שווה לאיש ולאישה, לכל פעולה משפטית, והוראות חוק מפלות בטלות. כלומר, המחוקק היה מודע לאפשרות המובנית של התנגשות בין הדין הדתי לבין החוק, ולכן הוא קובע שני סייגים שחלים לגבי בתי הדין הדתיים. בג"ץ בודק את שני הסייגים האלה ומסיק שהם לא חלים במקרה הנדון. הסייג הראשון הוא הסייג שמופיע בסעיף 5 לחוק. אין חוק זה בא לפגוע בדיני איסור והיתר לנישואין ולגירושין. בג"ץ נוקט פה פרשנות מצמצמת, והוא אומר, החוק מדבר על הדין המהותי, הוא לא מדבר על האנשים שהם בעלי הסמכות להפעיל את הדין הזה. אני כמובן אגיד, ההבחנה הזאת היא בעייתית, מורכבת, בג"ץ לא מרחיב בה, ולכן גם אנחנו לא נתייחס אליה ביתר הרחבה. ולגבי הסייג השני, שהוא הסייג שמופיע בסעיף 7, הוראות חוק זה לא יחולו על מינוי לתפקיד דתי בהתאם לדין הדתי, ובכלל זה על מינוי לרבנים ובעלי תפקידים שיפוטיים בבתי דין דתיים. בג"ץ אומר, הבוררים הם לא אנשים בעלי תפקיד דתי, הם נציגי משפחות, לא נדרשת מיומנות בדין השרעי, הם לא נדרשים ליישם את הדין השרעי, ולכן זה לא דין דתי. והוא גם אומר, זה לא תפקיד שיפוטי, כי בג"ץ מבין את האסכולה שעל פי הנקת הדין השרעי כאסכולה שלא רואה בבוררים בעלי תפקיד שיפוטי. זאת אומרת, המסקנה של בג"ץ היא שחוק שיווי זכויות האישה חל במקרה הנדון, הסייגים אינם חלים, ולכן בית הדין השרעי היה מחויב לנהוג בשוויון מגדרי לעניין מינוי. האמירה היותר מרחיקת לכת היא שבג"ץ אומר שבית הדין השרעי צריך היה לאמץ מבין האסכולות השרעיות הקיימות את האסכולה שמצדדת לשוויון מגדרי, וזה בגלל תחולתו של עקרון השוויון הכללי במדינת ישראל כעקרון יסוד. זאת אומרת, גם בלי חוק שיווי זכויות האישה, אם השאלה אם הוא חל או לא חל, יש לו כפיפות יסודית לעקרון השוויון, והוא צריך היה לאמץ מבין האסכולות האפשריות את האסכולה שמאפשרת את מינויין של נשים. על ההחלטה הזאת בתי הדין השרעיים מגישים בקשה לדיון נוסף. כשהם אומרים, גם בג"ץ לא מבין את הפרשנות הנכונה של סעיף 130 ואיך הוא מתערב לנו בתוך התחום הזה, והבקשה לדיון נוסף נדחית. אז ככה אנחנו בעצם רוצים לחלץ מתוך הכרעת בג"ץ שלושה עקרונות מנחים שישמשו אותנו להמשך הדיון. העיקרון הראשון, עקרון השוויון חל בבתי הדין הדתיים, גם מכוח חוק שיווי זכויות האישה וגם מכוח עקרון השוויון. בגלל עקרון השוויון, זה אני חושבת הנקודה החשובה ביותר, בגלל עקרון השוויון בית הדין הדתי צריך לאמץ מבין הדעות ההלכתיות השונות את הדעה ההלכתית שמתאימה לעקרון השוויון, ואת חוק שיווי זכויות האישה צריך לפרש פרשנות רחבה, את החריגים צריך לפרש בפרשנות מצמצמת. זאת אומרת, בעצם המהלך של בג"ץ פותח לנו זווית חדשה לכל הדיון בנושא, כיוון שההכרעה שלו לא נשענת על קביעה שהעמדה השרעית הגורפת היא שצריך למנות נשים, אלא שלצד העמדה השוללת יש גם עמדה שמאפשרת ושצריך היה לאמץ אותה בגלל עקרון השוויון. זאת אומרת, כדי לבדוק את אפשרות היישום העקרונית התיאורטית של בג"ץ על בתי הדין הרבניים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם יש בדין העברי עמדות שמאפשרות מינוי של נשים בתפקידי שיפוט, והאם יכול להיות שבעתיד נהיה עדים למין בג"ץ כזה שיגיד גם לבתי הדין הרבניים תאמצו את העמדה שמאפשרת. אז אנחנו הולכים לדבר ראשון לבדוק באמת מהי העמדה ההלכתית לעניין כהונת נשים בתפקידי שיפוט. בדין העברי יש
ניתן למצוא לצד עמדות שוללות גם עמדות שמאפשרות מינוי של נשים. אני כבר כאן אגיד שבספרות הפוסקים הוכרע שלכתחילה אין אפשרות למנות נשים לתפקידי דיינות, אבל לאור המתווה שהצגנו עכשיו של בג"ץ, פתאום יש חשיבות חדשה לעובדה שיש עמדה הלכתית עקרונית כזאת. יש המון מאמרים שנכתבו על הנושא הזה, אני אביא ממש את הדברים בקצירת העומר, מאוד, כדי לבדוק את העמדה ההלכתית בנושא הזה. לכאורה השאלה המקדמית היא, האם מאז ומעולם היו רק דיינים גברים? וכולכם יכולים לענות לי ולהגיד לא, אנחנו יודעים שיש תקדים מקראי, שבו יש אישה שמכהנת בתפקיד שיפוטי, התקדים של דבורה הנביאה. אז אנחנו שואלים את עצמנו, איך יכול להיות שבפועל השתרשה תפיסה ומציאות שנשים לא מכהנות בתפקידים שיפוטיים? וזה לכאורה גם בניגוד לכלל תלמודי שידוע לנו, השווה כתוב אישה לאיש לכל דינית שבתואר. כשאנחנו מעיינים במקורות המדעיים והמוראיים, עולה טענה אפשרית שהמציאות של דבורה כשופטת היא חריג לכלל שפוסל אישה מלכהן בדיינות. אז אני אביא חלק מהדברים. כך למשל, מדרש הלכה סיפור דברים, שום תשים מלך ולא מלכה, כשבחלק מעדי הנוסח יש תוספת למדרש שמרחיבה את המגבלה גם לתפקידי שררה בכלל. כאן הוא, האיש ממני פרנס על הציבור ואין ממני אישה פרנסת על הציבור. הרמב״ם למשל יתלה בסיפה הזאת את האיסור של מינוי נשים לתפקידי שררה בכלל וגם לתפקידי אישים. מקור אחר כן מתייחס לשאלה של תפקידים שיפוטיים, הוא לא מתייחס לשאלה של כשירות נשים דווקא. המשנה במסכת מידה אומרת לנו, כל הכשר לדון כשר להעיד, יש שכשר להעיד ואינו כשר לדון. המקור הזה לא אומר מפורשות שמי שלא כשר להעיד לא כשר לדון, למרות שאינטואיטיבית יש אפשרות להסיק לכאורת הדבר הזה. התלמוד הירושלמי כן לומד מהמקור הזה בדרך של גזירה שווה, הוא משווה בין שני התפקידים השיפוטיים וקובע שאכן אישה פסולה מלדון. זאת אומרת, בירושלמי כן יש לנו עמדה שפוסקת שאישה לא יכולה לדון, בניגוד לספר ולבבלי שהם לא חד משמעיים, ובגלל העמימות הזאת של המקורות האחרים, אנחנו רואים בראשונים, יש כאן קר נרחב לפרשנות ועמדות שונות. וכשאנחנו מסתכלים בדברי הראשונים, אנחנו רואים חילוקי דעות בשאלה של כשרות האישה לדון. הרבה ראשונים מביאים בדברים שלהם דעה שמאפשרת אישה לשמש לדיינות. אני מדייקת הבאת דעה, כיוון שהם אף פעם לא מביאים את זה כפסיקת הלכה. זאת אומרת, הם יביאו, יעלו את האפשרות להיתר, וישבו את זה לאור מקורות שנראים לכאורה כפוסקים, כך למשל תוספות, ריטב"א, רשב"א, ראש, בספר חינוך והר"ן, כשאותם ראשונים בדרך כלל יביאו לצד העמדה הזאת המאפשרת גם את העמדה הפוסלת, בדרך כלל הן יובאו באופן ניטרלי, בלי להכריע ביניהן, אבל לעתים אנחנו מזהים בהחלט נטייה לעמדה הפוסלת. עכשיו כמובן שהעמדה הפוסלת צריכה להתמודד עם התפקידים המקראיים. זאת אומרת, ראינו שהייתה אישה ששימשה כשופטת, ואנחנו מוצאים כמה הסברים מרכזיים ליישוב של הקושי, כשהמשותף הוא שדבורה הנביאה לא כיהנה כשופטת, אם בכלל מכוח מינוי. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו רואים דעות שאומרות שדבורה לא הייתה קשורה למערכת השיפוט, אלא הייתה רק מנהיגה. או שהיא הייתה דמות אקדמית הלכתית בתוך מערכת השיפוט, אבל לא שופטת בפועל. מהצד השני יש הסברים שאומרים כן, כן כי אינה כשופטת, אבל זה קבלת הציבור מכוח שכינה, או ממש הנבואה שאפשרה לה לחיים כשופטת, או כיוון שהציבור קיבל אותה ככזו כבורר. כמובן שההסבר האחרון הזה, הוא פותח לנו איזשהו פתח לאפשרות של כהונת נשים בתפקידי שיפוט, גם לדעות שפוסלות לכתחילה נשים בתפקידים האלו מכוח קבלת הציבור. להגיד שהקבלה הזאת היא בוודאי תועיל בדיני ממונות, לגבי אפשרות קבלת דעה פסול בתחומים אחרים, יש דעות שונות וחולקות, יש מי שמרחיב את האפשרות הזאת ויש מי שלא יודע את זה. אבל בניגוד לתמונה המורכבת הזאת, בספרות הפוסקים יש לנו הכרעה ברורה לפי העמדה שפוסלת את האישה לדון מלכתחילה, כך בדברי הרמב״ם, הראש, הר"ן, וכך בפסקנות, בלי להביא עמדות חולקות, בדברי הטור והשולחן ערוך, וזאת המסקנה גם של נושאי הכלים לקודקסים ההלכתיים. עכשיו הדיון בשאלה צף ועולה באופן עקיף, כשדנים בשאלת האפשרות של מינוי נשים לתפקידי שררה. הדיון צף בשנת 1918, תוך כדי הדיון באפשרות של נשים לבחור ולהיבחר. במישור ההלכתי,
עיקר הדיון הוא לגבי מינוי נשים לתפקידי שררה, נוכח העמדה של הרמב״ם שראינו, שאני חושבת שאי אפשר למנות אותן. אבל בעצם מרבית הדיון הוא לא הלכתי, מרבית הנימוקים נובעים מחשש למעמד המשפחה, לצניעות, לצביון של הבית היהודי, ולא מעט מהמתדיינים אומרים שבכלל סימן שאלה גדול אם צריך לחשוש לשיטה היחידאית הזאת של הרמב״ם, ומביעים את דעתם שבכל מקרה, בוודאי, האיסור כנראה לא יחול במקרים של בחירות וקבלת הציבור. אגב, הדיונים האלה אנחנו מוצאים גם התייחסות ממש לאפשרות של כהונת נשים בדיינות, בפרט מכוח קבלת הציבור, ואפשרות עקרונית כזאת היא עולה בדברי הרב חיים הירשנזון, הרב יצחק ניסנבוים, הרב יעקב לוי, הרב מוזיאל, הרב יצחק הרצוג והרב בקשינור. זאת אומרת, אם אני מנסה לסכם את העמדה ההלכתית, אפשר להגיד שאכן יש עמדות שמאפשרות מינוי של נשים לתפקיד בדיינות, אבל להלכה אנחנו פוסקים כדעה שפוסלת אותם לכתחילה. יחד עם זאת עולה אפשרות שמכוח קבלת הציבור יש להם אפשרות לכהן בתפקידים שיפוטיים. אבל אני חושבת שעיקר החידוש שאני אנסה להציג פה טמון בחלק השני של ההרצאה, כיוון שאני רוצה להציב סימן שאלה האם בכלל יש צורך בבית דין לצורך הליך גירושין, כיוון שאם אין צורך כזה אז ממילא אין שום בעיה שאישה תכהן בבית הדין הרבני של מדינת ישראל כיום. אנחנו יודעים שבתי הדין הרבניים דנים בעיקר בענייני נישואים וגירושין, צריך להגיד בעיקר בענייני גירושין, והם יכולים לקנות סמכות בעניינים שנגרחו, בענייני מזונות, בענייני רכוש בני הזוג, בענייני המשמורת. לענייני הממונות אנחנו כבר ראינו שיש מנגנוני הכשרה. מה לגבי עצם הליך הגירושין? אז כאן למעשה אני רוצה לבדוק שלוש שאלות. האם בהליך של נתינת הגט יש צורך בקיום של בית הדין? האם בעת הדיון בתביעת הגירושין וההכרעה שלה יש צורך בבית הדין? והאם לצורך כפיית גט יש צורך בבית הדין? ואני אחלק את הדיון לגבי כל אחד. לגבי השאלה הראשונה, מעשה הגירושין הוא מעשה פרטי בין בני הזוג. יש צורך בשטר גט על פי התנאים, יש צורך בידי חתימה ומסירה, אבל לכאורה אין צורך בקיומו של בית דין. ואכן, רבים מחכמי ההלכה חושבים שלא צריך בית דין בענייני גט. אני אביא כמה סימוכים לעמדה הזאת. דבר ראשון, במקורות התנאים והאמוראים אנחנו יודעים, הפרק הראשון במשנת סנהדרין מונה את התחומים של הדין ואת הרכב הדיינים שנדרש, הוא לא מונה את הגט כאחד התחומים שבו יש צורך בהרכב של בית דין. כך משמע גם מדברי הבבלי בערכים, שאגב הדיון שואל בתמיהה, אתו קודם מגרש? בית דין המגרש? ההנחה שלא צריך בית דין עולה גם בדברי ראשונים ואחרונים, למשל הרמ"א שכותב בפשטות, סידור הגט אינו הדין אלא לימוד בעלמא. כך גם בדברי הרדב"ז שכותב, לא בעניין לא בית דין ולא ביום וכו'. עכשיו, יש שיטה הלכתית שכן אומרת שיש צורך בבית דין, השיטה הזאת היא מובאת בדברי הרבי יחזקאל לנדאו, הנוגע ביהודה. הוא תולה אותה בשיטת בית תרומת הדשן והאור זרוע ובשיטת רש"י. זה מהלך מאוד מעניין, הנוגע ביהודה אומר, אני, ברור היה לי שלא צריך בית דין, אבל אחרי שראיתי שגדולי אשכנז אומרים שכן צריך, הוא פוסק כמותם. כנגד דבריו יוצא החתם סופר בחריפות, הוא אומר דבריו תמוהים, הוא מיישב את כל הטענות של הנוגע ביהודה, והוא מסיק ואומר, נראה לי פשוט בלי ספק בסידור גט מבעל ליד אישה, לא באי שלושה. עכשיו הוא אומר, נכון, יש מנהג בפועל, שכן עושים את זה בבית דין, או כיוון שבסוף סידור הגט חוקרים את הסופר והעדים ומקיימים את החתימה שלהם, ולכן יש צורך בשלושה מן הדין, או כיוון שדין הגט הוא מאוד חמור, ולכן נהגו לדון בו שלושה תלמידי חכמים. זאת אומרת, לכתחילה לא הייתי מתיר בלי שלושה, אבל בשעת הדחק יש מקום להקל. זאת אומרת, שלמרבית הדעות ההלכתיות, אין צורך בבית דין לצורך הליך מתן הגט. כלומר, גם לדעות שאישה פסולה מלשמש בדיינות, ושהרכב שכולל אישה לא ייחשב כבית דין, הגט שיינתן יהיה כשר. נכון, יש מנהג שבגלל התחום הסבוך הזה, לכאורה אישה בקיאה וידנית יכולה לענות על החשש הזה. זה לגבי השאלה השנייה. השאלה השנייה היא האם בעת הדיון בתביעת הגירושין והכרעה יש צורך בבית דין. אנחנו יודעים שהרבה פעמים בני הזוג לא מגיעים בהסכמה. אחד הצדדים מעוניין בגירושין, הצד השני מסרב, ואז בני הזוג מעלים טענות ומביאים עדים. שהתפקיד של בית הדין זה להכריע אם צריך לדחות את תביעת הגירושין, לקבל אותה, זאת אומרת, להמליץ, לצוות, לחייב או לכפות גט. אז בואו נבדוק אם בכלל צריך בית דין לצורך הדיון הזה. לכאורה הייתי אומרת שאכן לכתחילה צריך שלושה, כיוון שרבים מדיוני בני הזוג יש להם היבטים המוניים, כתובה, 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 כתובה.
כמו כן, יש דרישה הלכתית לשלושה דיינים לצורך קבלת עדות. אבל אנחנו יודעים שיש אפשרות הלכתית שהעניינים האלה יידונו בהרכב חסר. האפשרות הזאת מוצאת לביטוי גם בתקנות הדיון בבתי הדין הרבניים, שקובעות שאפשר לדון בדן יחיד, בהרכב חסר, כשהציבור קיבל עליו דיין שידון כדן יחידי או מכוח הסכמת בעלי הדין, בחפוף לכך שבית הדין סבור שהעניין ראוי לפי דין תורה להיות נדון בדיין אחד. אז עכשיו השאלה היא, מהי עמדת בית הדין לגבי גירושים בדן יחיד? ואנחנו יודעים שבפועל מציאות נפוצה היא שדיונים בתביעות גירושים נערכים בדן יחיד. לגבי האפשרות של חיוב גט בדן יחיד, אנחנו מוצאים קולות שונים בבית הדין. זאת אומרת, יש עמדה שמסתייגת ואומרת שלנוכח חומרת הנושא צריך לדון בהרכב מלא, אבל יש פסקי דין רבניים שמצדדים באפשרות שגם דיין יחיד יכול לפסוק בחיוב הגט. עכשיו, למה אני כל כך מתעכבת על האפשרות? כי אני רוצה להגיד, בואו נתאר לרגע מצב שבו אישה היא חלק מהרכב הדיינים שדן בטענות הצדדים בגירושים. לדעות שהיא קשרה לכתחילה, אין בעיה. לדעות שאפשר להכשיר אותה מכוח הסכמת הצדדים, אין בעיה. לגבי הדעות שחושבות שאי אפשר להכשיר אותה מכוח הסכמת הצדדים, לכאורה הם צריכים להגיד אין תוקף לאחרות ההרכב, אבל אני מנסה להציע שלאור האפשרות של הרכב חסר, אפשר לפתוח פתח ולהגיד שמכל מקום הכרעות של אותו הרכב יהיו תקפות מכוח היותן הכרעות של הרכב חסר. השאלה השלישית שאני רוצה לדון בה היא האם לצורך כפיית גט יש צורך בבית. זאת אומרת, האם כאשר אישה תהיה חברה בהרכב שיטיל סנקציות שאמורות להביא את הסרבן או סרבנית הגט למתן הגט, האם אז יכול להיות שנעלה ספק בקשרותו שלהם? עכשיו, ההסבר ההלכתי הקלאסי לשאלה למה כפייה בכלל מולידה גט כשר, אז אנחנו יודעים, בגלל שיש רצון כללי פנימי של כל אדם ישראל לפעול על פי כללי ההלכה. המשנה במסכת גיטין היא המשנה שעוסקת בשאלה של הקשר בין הזהות של הגוף השיפוטי שכופה לבין הכשרות. זאת אומרת, האם זה משנה מי כפה אותך כדי לגבש את אותו רצון. עכשיו, אני לא יכולה להעריך את בכל הדיון התלמודי המאוד מפותל, אבל אנחנו נביא את שתי העמדות ההלכתיות המרכזיות. הדעה ההלכתית הראשונה, שגם נפסקת להלכה בדבר הרמב"ם, זה שמעיקר הדין, כל עוד הכפייה היא מוצדקת הלכתית, אין חשיבות לזהות של הגוף המשפטי שכפה. חכמים אומנם גזרו שגט שיינתן בבית דין של גויים יהיה פסול, אבל זה כדי למנוע מצב שנשים יתלו את עצמן בגויים לשם סיום. זאת אומרת, לפי הדעה הזאת, לכאורה צריך להגיד שגם על פי העמדה שאישה לא קשרה לדיינות, כפייה על ידי הרכב שבו היא חברה, כן תניב גט כשר, וגם גזרת חכמים לא נראית ישימה במקרה הזה. לדעה ההלכתית השנייה, שנפסקת לדעת רוב הפוסקים, מעיקר הדין יש חשיבות לזהות של הגוף השיפוטי, אבל זה בגלל האיסור ההלכתי להביא דין בפני גויים. זאת אומרת שכפייה שנעשית על ידי גוף שיפוטי שלא של ישראל היא בעייתית והיא אולי לא מגבשת את אותו רצון פנימי, אבל קשה מאוד גם כאן להגיד שיש בעיה בהרכב בית דין רבני שבו חברה גם אישה. אוקיי, אז ממש... אז אני רוצה לסכם את שתי הזוויות של הדיון שאני ניסיתי להעלות. זאת אומרת, דבר ראשון, אני הראיתי שיש תמונה הלכתית מורכבת ולא חד משמעית. זאת אומרת, בכל הצמתים ההלכתיים ראינו עמדות שכן מצדדות באפשרות מינוי של אישה לדיינות. ראינו שלהלכה לא פוסקים כדעה הזאת, אבל שיש איזשהו פתח מכוח קבלת הציבור. העמדה הזווית השנייה הייתה להגיד שבעצם בהליך הגירושין, או לכל הפחות בחלקים ניכרים, בכלל אין צורך בהרכב של בית דין. ולכן הנוכחות של אישה בהרכב לא מטילה ספק בכשרות הגט, גם לדעות שפוסלות אפשרות כהונה של אישה, שזה המוקד שלי, שזה התמודדות חדשה לכאורה עם הדעות שכן פוסלות אישה לתפקידים האלו, ומכל מקום ניתן יהיה להכשיר הכרעות של הרכב שבו חברה אישה כהכרעות של הרכב חסר. אני חושבת שאולי שתי הזוויות האלה יש להן איזשהו משקל מצטבר להתוויית איזשהו נתיב הלכתי אפשרי, או בכל מקרה כזה שיכול להשאיר את הדיון. אני בעצמי אגיד, זאת לא הדרך האופיינית של העולם ההלכתי. עולם ההלכה לא מנסה בדרך כלל להוסיף כולה על כולה כדי להגיע לתוצאה רצויה. בדרך כלל המגמה היא הפוכה, לחשוש לכל חומרה. אלא אם כן אנחנו נמצאים במקרים שבהם יש איזושהי דוחק או מצוקה כמו ממזרים, אבינות וכדומה.
צריך להתלבט אם עקרון השוויון, תדמית בית הדין, תחושת המתדיינים והמתדיינות, זה איזשהו מסכול שיכול להיות מספיק חשוב כדי לנסות ולקחת נתיב כזה. בכל מקרה, אני חושבת שלשיטת בג"ץ כן יש חשיבות לשתי הזוויות האלה. האם נראה בעתיד נשים על הדוכן המגובה בבית הדין הרבני? ימים ימים.